אם בן אדם רואה עציץ שהוא רק השקע אותו, בורך ומתפתח ומביא פרחים, או עץ שמביא פירות, איך הוא מאושר, איך הוא שמח לצאת לקראת? אם אתה עושה את זה עם בן אדם, אתה מגדל אותו, ואתה מזכה אותו לחיי העולם הבא, הוא ומשפחתו והכל והכל, יש לך עושר יותר גדול מזה, זה מתנה שאין כדוגמתה. שאדם יכול עם הפה שלו להחיות נפשות, זה מתנה שאין כדוגמתה. אתה פועל פי אלף אלפים יותר מהעשיר הכי גדול בעולם. פי אלף אלפים. מה יכול לעשות עשיר? יכול לתת לבן אדם אכילה ושתייה ובגדים ודירה ושטח והכל ובכל. לכמה זמן זה? 70 שנה, 80 שנה. זהו. ואתה, בתפילין הזה שהסברנו, נתת לו לנצח נצחים מתנה. שכל מצווה ומצווה, 8 מצוות עשה, ומקיים כל יום בזכותך עכשיו כתוקנן. צבע חשוב כמה הוא יחיה. אלפי שנים, אלפי ימים, תעשה אלפי כפול 8, תראה כמה אתה רק הרווחת, ומה הרווחת לו. ומאז הוא ישים לב, והוא יעיר להו, ויעיר להו, והוא יעיר להו, והוא יעיר להו. כמה עושר, כמה עושר. ממה? ודורשים את זה מאיתנו כולנו. וזה המצווה של ואהבת את השם אלוקיך. אומר הרמב״ם שתהיה מאהיב את השם על הבריות כמו אברהם אבינו. כמו שלמדנו עכשיו.